היה בזמנו של הרב פיינשטיין עליו השלום, היה אחד בר מינן מוסר מלשין לשלטונות. היו לוקחים יהודים, הורגים אותם בגללו. הורגים אותם, מענים אותם, איסורים נוראים סבלו ממנו מהמוסר הזה. מה יכלו לעשות? אין מה לעשות. מה יעשו? יום אחד הבן אדם, הפרא האדם הזה התפגר, מת. לפני שמת, שלח מכתב. תשמעו, תשמעו, תשמעו מה זה חכמי ישראל. שלח מכתב וכתב במכתב במילים האלה. אני משה בן יהודה. הייתי חוטא גדול. ואני מתחרט על כל מה שעשיתי, ואני רוצה לעשות תשובה. תשמעו מה זה רבותיי, רוצה לעשות תשובה. כואב לי על כל מה שעשיתי, אני מתחרט בחוליון, התחרטנה נבאון. ירא עבד דיון שהבטין ושביקין לשררין ולקיימין. אבל, מרגש. ולכן, אני מבקש, הוא מבקש, שיקברו אותו קבורת חמור בזלזול, וליד הגדר, שזה מקום משפיל, כדי שיהיה לו כפרה על העוונות שלו. איזה בקשה? איזה יהודים והמח כולם צדיקים השתבח שמו לעד, מרטיט לב. כל אחד מאיתנו מה אומר ישר? בטח יקיימו את זה בשביל לחפר לו. באו לרב פיינשטיין, אמרו לרב מה עושים? חברה קדישה מקבלים מכתב, הרב מה עושים? לא לא לא, חס ושולם, לא חס ושולם. מה זה היהודי הזה שחושב שהוא בעל הבית על התורה? הוא יחליט איפה לקבור אותו, איך לקבור אותו? אנחנו עושים מה שכתוב בהלכה, איפה שצריך לקבור אותו הוא יקבר. הוא לא יחליט איפה הוא יקבר. הוא יקבר רגיל, ואת החשבונות שלו עם הקדוש ברוך הוא על העבירות שעשה שישלם שם. בן אחד מאיתנו מה חושב ישר? נו באמת כבוד הרב, הרב מגזים, בן אדם עושה תשובה, תשמע לו. מי אתה? אתה תגיד להלכה מה לעשות? קברו אותו רגיל. וראה איזה פלא, קברו אותו הלכו הביתה. תקשיבו רבותיי סיפור מזעזע, למחרת. השומר של בית הקברות, למה הוא שומר שהמתים לא יברחו? יש פינת החי בבית הקברות, מה זה פינת החי? רק הוא חי וכולם כבר לא. הוא יושב שם, שומר, שומר, מסתובב שומר, שאף אחד לא יצא מהקבר, לא יפריע לחבר שלו, שלא ינחור באמצע. פתאום מגיעים משלחת מלאכי רעים, מלאכי חבלה הגיעו, מי זה? כגבי, מגבי, גיהנם הגיעו, מה רוצה? איפה קברו את זה? הנה, פה. טוב, תודה, תודה. למה, מה קרה? שואל אותם, למה באתם? תשמעו רבותיי, איזה מנובל, תשמעו מה זה בן אדם, רשעים, הפתחה של גיהנם לא חוזרים בתשובה, מה הוא עשה? שלח להם מכתב שיקברו אותו קבורת חמור, ליד הגדר. שלח מכתב לשלטונות, אתם תראו שכשהוא מת, הוא אומר להם, אתם תראו שכשהוא ימות, באיזה זלזול היהודים יקברו אותו, כמו חמור יקברו אותו. עכשיו הוא רצה שיבואו לבדוק ויענישו את היהודים. תראו איזה מנובל. הם באו, ראו, קברו אותו רגיל, אמרו, הכל בסדר, אפשר ללכת. אם היו עושים את מה שהוא אמר, היו קוראים את כולם. מה הרב אמר?